מה קורה? אתה מגיע לריצה, מלוכי? מתי? מלוכי! כן, 2 דקות אצלך. כן, נו, אני פה עם אור בגנגיה ועולה. לא, 3 דקות. כן, אחי. כן, נו, יאללה, ביי. נו, איפה המלוכי הזה? אני אומר לך, הוא בטח מנסה להספיק עוד 30 דברים, עוד פוקר בפנים, העיקר קבע איתי ריצה. אין, אי אפשר לסמוך עליו, תאמיני לי. כל פעם אותו סיפור, שם רק מוכן, יושב, רואה טלוויזיה, מחכה לו. מלוכי? כן, 2 דקות אצלך, אחי. 2 דקות, כן. יאללה, ביי. תעלה על גלים, ביי. מה קורה מלוכי? אתה מגיע? סבבה, אני מחכה לך, אחי. ביי. מי את מכינה אוכל? אני הולך לרוץ. לי? מה, אסור לי להכין לעצמי אוכל? טוב, אני הולך לרוץ עם מלוכי. מה עם מלוכי? מלוכי אתה יכול עוד לשבת ולאכול איתי וללכת להתקלח ולאכול ולהתקלח ולאכול ולהתקלח והוא לא יגיע. האמת היא שכן, הוא כל יום עושה לי, ובסופו אני אוכל בפחד. מה קורה מלוכי? הולכים לרוץ? אתה מגיע? אני מוכן כבר, אני מחכה לך. 2 דקות, יאללה, ביי. נו, אתה יורד? יאללה, בוא. איפה אתה? כבר שעה אני מחכה לך. לא, אני אכלתי, אני לא הולך לרוץ. עזוב, רוץ לבד, ביי. רציני שאתה לא בא? תן לי מגיע, מים. יאללה. עזוב, פליץ, מה יש לאכול? נו מה, אתה רציני? אתה רוצה שנלך לדבר הזה? איזה דבר? למרוץ המיליון הזה. למרוץ המיליון? אנחנו? יש לנו סיכוי? ברור. על איזה משבצת אנחנו נשב שם? מה אתה מתחיל עכשיו לי משבצות? מה, אתה הכל קוביות אצלך? כן, אחי, לא נצליח. מטפסים, אוכלים ג'וק, חוזרים הביתה, מה הסיפור? מיליון שקל? אתה יודע לאכול ג'וקים? אתה תאכל את הג'וקים, אני אוכל את הג'וקים, אתה מוכן ללכת בכל מקום ערום? עושה קעקוע של מלוכי, לב מלוכי. אבל אתה מוכן לחרבן ולא בבית? נו, אין ברירה. טוב, אז נלך למרוץ המיליון? כן.